מוח שלי, הוא היה בא כל יום, והיה מביא לי יוגורט עזים, הכל עד שהבנתי שזה מתפסים, אבל... אבל לא, באמת, היו לי ממש אנשים טובים, טובים. אתם לא תאמינו? אפילו גרושתי הראשונה, קמי, אני לא בקשר איתם, יודע מה, קמי ביקרה אותי, נורא התרגשתי. תפסו אותה פתאום דקה לפני שהיא רצתה לנתק אותי מכל המכשירים, היא לא... היא לא הסירה, מכשיר אחד, קוקו, הכל. היא אמרה לי, נאצי, אתה חי, בגלל שעוד לא המציאו חיידק שיכול להרוג מקרות כמוך. יש הרבה של מנטיקה בינינו, אין מה לעשות. כשהייתי נשוי לה, הייתי חושב רק על משפט אחד. הקם לאורכך, השכם לאורכך. זו הסיבה שכל בוקר הייתי קם לפניה. מה שבאתי לה? מה שבאתי לה? עכשיו, תקשיבו, גם החיידק הזה, בן אלף הזה, הוא הביא לי הרבה חום, כל הזמן 38, 39, 40 חום, אני השתחררתי עם ביצים חומות. גם, אגב, עשיתי מעל 50 צילומי רנטגן, חזרתי הביתה כולי קרינה, רק קרצתי על הטלוויזיה, נקלקה. עכשיו, תביאו, אני לא מאחל לסונים שלי, הייתי סיעודי שלא נדע, הייתי סיעודי, והייתה שם אחות רוסייה שהיא טיפלה בי. מה זה רוסייה? זה סימי טריילר, 4x4, 8 קומות, ענקית, קראו לה לשה. השם הזה לשה כנראה שאבא שלה היה קונדיטור, והוא רצה שלשה תמשיך את הקטע של הרצה. ולשה נכנסה אליי ביום הראשון, סגרה את הבילון וצרקה, תתפשר! אמרתי לשה לשמה, בוא נשתה את הוסקפה, בוא נקיע.